שלום לכם, פרק חמישי והאחרון בסדרה מי בנה את בית המקדש. קודם כל תגובות על דברים שאני מקבל ברשת. אני שומע מאנשים שאומרים ספר התנ"ך הוא לא ממצא ארכיאולוגי, הוא לא ספר היסטוריה. אז אני רוצה להגיד לאנשים האלה שספר התנ"ך הוא הממצא הארכיאולוגי החשוב ביותר שיש לאנושות. עכשיו הכל שאלה של פרשנות. כי כמו כל מוצג, כל ממצא ארכיאולוגי, כל אחד יכול לפרש אותו כראות עיניו. עכשיו, אני לא פה בשביל לפתור בעיות תיאולוגיות של מדינת ישראל. אני פה כדי לספר לכם על הממצאים שלי כחוקר אוטודידקט, שחוקר בעצמו, ומוכן לשמוע דעות שאולי יפתחו לי כיווני מחשבה חדשים. ואני רוצה להגיד לכם שבכל המקומות שבהם אני מדבר עם אנשים בעברית, ישראלים, כולם מחפשים איכשהו למצוא צידוק לדעה הפוליטית שלהם. אבל דווקא אנשים מהמזרח הרחוק, שלא יודעים בכלל מה הסיפור, לא של האסלאם, לא של הנצרות ולא של היהודים, שואלים שאלות הרבה יותר ענייניות. והפרק הזה, האחרון בסדרה, בטח ישאיר לכם יותר שאלות מתשובות. אז בואו נתחיל. אני אעשה לכם איזשהו תקציר של הפרקים הקודמים, ואמרתי לכם שבעצם, איך מזיזים את השאר הזה למקום שלו? אמרתי לכם שבעצם יש לנו מבנה מאוד גדול בבעלבק, ושהוא מזכיר מאוד מה שמתואר בתנ"ך בסיפור של שלמה המלך. ויש עוד מבנים פה באזור, והמבנים האלה כנראה מעידים על אימפריה מאוד גדולה שהייתה פה, ולטענתי לא רומא בנתה אותם, וההוכחה לכך היא שגם יש תיאור של המבנים האלה בתנ"ך, וגם שטבעה של אימפריה שתבנה את המבנים הכי גדולים במקום של הבירה שלה, וגם אם יש לה מבנים גדולים, הם לא מפוארים כמו המבנים האלה. אז נתחיל בתשובה למישהו שאמר לי ששלמה בנה את הבית שלו מעץ, אז הוא פשוט לא קרא פסוק אחד אחרי זה, ופה כתוב, כל אלה אבנים יקרות כמידות גזים מגורדות במגרדה מבית ומחוץ, ממסד עד הטפחות ומחוץ עד החצר הגדולה, ומיוסד אבנים יקרות, אבנים גדולות, אבני 10 אמות, יש פה מידות, אבני 8 אמות. עכשיו, אני לא חושב, כמו שאמרתי בפרק הקודם כהשערה, שבני יעקב הם אלה שהחריבו את האימפריה הזאת. אני חושב שהאימפריה הזאת עוד נחרבה קודם, ואני אלך לאברהם אבינו. אברהם אבינו, אני עכשיו נמצא בספר בראשית, פרק י"ב. אברהם אבינו, אני קורא פה את פסוק י', לא הפסוק שמסומן. ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרים לגור שם, כי כבד הרעב בארץ. אני משער שאברהם אבינו, הוא נמצא בשיא הקריסה של אותה אימפריה. בין אם אותה אימפריה קורסת בגלל בעיות אקלים, ובין אם היא קורסת בגלל בעיות אחרות של חיכוכים פנימיים, היא נמצאת בתהליך קריסה. היא והתרבות שלה נמצאים בתהליך קריסה. עכשיו, כדי להראות לכם עוד עדות לכך שיש לנו פה איזשהו שוני אקלימי, אני הולך לפסוק, פרק י"ג, פסוק י', וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן, כי כולם מושקע לפני שחט יהובה את סדום ואת עמורה, כגן יהובה, כארץ מצרים בואכה צוהר. הוא מתאר שתי אזורים פוריים. ארץ מצרים, שהיא נחשבת ביניהם פוריה, והיא הדוגמה לכיכר הירדן, והם מדברים פה על איזושהי קטסטרופה גדולה של סדום ועמורה, שיכול להיות שהיא הסיבה לאותה קריסה גדולה, שאני לא יכול להגיד מי הקריס את אותה אימפריה מפוארת. ואני חוזר ואומר שיש פה ויכוח בתוך התנ"ך על תיאולוגיה, על תפיסת עולם, כי כשמשה הולך עם האנשים במדבר, ואני עכשיו קופצתי לספר שמות, פרק כ"ג, פסוק ל"ב,
לא תכרות להם ולאלוהיהם ברית, לא ישבו בארצך, פן יחטיאו אותך לי. זאת אומרת, משה מדגיש, והוא מדגיש כמה פעמים, שיש פה ריב בין תפיסות עולם, בין חוקים, והוא לא רוצה שישארו שרידים לאותם אנשים בארץ הזאת, כדי שהם לא יעבירו את בני יעקב לדת, לתרבות שלהם, לאלוהים שלהם, כפי שזה נתפס אז. לא תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. זאת אומרת שייתכן שבעקבות הקריסה, בין אם היא אקלימית ובין אם היא בגלל מלחמות, מתחילה תנועת עמים גדולה, כמו שציינתי, אברהם יורד למצרים, בני יעקב נמצאים במצרים, הם נמצאים בצרה גדולה כי הם עומדים להיות מושמדים, כל הילוד היאור השליחו, משה מוציא אותם ממצרים, מוליך אותם במדבר במשך 40 שנה, הם בעצם נעלמים על פני האדמה. והם מופיעים כעם מאוד מאוד חזק, ויכול להיות, מי שראה את הפרק אצל אורי מילשטיין, על משה מסע מלחמה, ואחר כך מלחמות יהושע, יכול להיות שהתרבות היא זאת שמחלישה אותם. זאת אומרת, התרבות שהופכת אותם לעבדים, היא זאת שמחלישה אותם, ומשה במדבר מבקש להחליף את העם, מעם שהוא עם של עבדים, שתפיסת העולם שלו היא עבדות, ושפרעה הוא חזק וגדול, לעם של לוחמים. ואז אנחנו מתמקדים בתנ"ך בעוד, אני מביא פה סעיפים ספורים, אבל זה פרוס על פני כל התנ"ך, שהוא מדבר על זה שהם הולכים לכבוש ארץ בנויה. הנה אני עכשיו בספר דברים, פרק ג', פסוק ה'. כל אלה ערים בצורות, חומה גבוהה, דלתיים ובריח. לא משהו פשוט, לא טרסות. ערים בצורות, חומה גבוהה, דלתיים ובריח. דברים דומים אגב לתיאורים שנמצאים בסיפורי הומרוס, מי שמכיר. על טרויה, איך היא בנויה. זאת אומרת במאה העשירית לפני הספירה, או במאה ה-15 ליתר דיוק לפני הספירה, כל הדברים האלה, כל הערים האלה כבר בנויות. ניקח עוד דוגמה, אני עכשיו הולך לספר יהושע כבר, הם מתחילים לכבוש את הארץ, וזה אחת העדות הגיאוגרפית לגבי איפה הם נמצאים. אני נמצא בספר יהושע, פרק ט', פסוק א', ויהי כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן, בהר ובשפלה, ובכל חוף הים הגדול אל מול הלבנון, החיתי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי. זאת אומרת, יש לנו לאורך כל ספר התנ"ך, ספר הספרים שבתורה, שזה בעיקר תקופת המדבר, ולאחר מכן בספר יהושע, תיאורים גיאוגרפיים, שיכולים להצביע על כך שהסיפור מבחינה גיאוגרפית איפה הוא קורה. אז הם עולים על ארץ שהיא נמצאת כבר בתהליך קריסה, יכול להיות שמישהו כבר השתלט עליה, יכול להיות שמי שבכלל בחר את אברהם כבר מזהה את הקריסה ואת אותם אנשים שכובשו אותו, ובוחר את אברהם כדי להחזיר, אפשר לומר, עטרה ליושנה. אני הולך לעוד פרק, עוד מידע בספר יהושע, וזה פרק י"א, פסוק י"ג, הוא גם אומר שהוא לא הורס אותם. רק כל הערים העומדות על תילם לא שרפם ישראל. הם לא הורסים את הערים. זאת אומרת, הערים האלה שהם מתיישבים בהם כבר ערים בנויות, חוץ מחצור, שהיא נחשבת העיר, אחת הערים הגדולות יותר בארץ שהם כובשים. זאת אומרת שבעלבק, לא יודע איך קראו לה אז, יכול להיות שהיא אחת הערים שאתם מכירים פה מהסיפור המקראי, נשארה בנויה, תדמור נשארת בנויה, אם אנחנו מדברים על תדמור, כן, תמר שבמדבר, אז כל חשק שלמה, אנחנו בספר מלכים, אנחנו במלכים א', פרק ט', פסוק י"ט, ואת כל חשק שלמה אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון ובכל ארץ ממשלתו, כל העם הנותר מן האמורי וכו' וכו' וכו'. עכשיו אתם שואלים אותי, אומרים לי, רגע, יש פה איזה בעיה. פה כתוב ששלמה בונה את הערים. אז אם שמתם לב, שכשהם במדבר, אומר להם, משה תיזהרו, שלא תדבקו בתפיסת העולם של יושבי הארץ, אבל ככל הנראה, לא רק שהם נדבקים בתפיסת העולם של יושבי הארץ,
כתוב לנו פה שיש ספר דברי שלמה, כן? אני הולך למלכים א', פרק י"א, פסוק מ"א, כל אשר עשה, ויתר דברי שלמה וכל אשר עשה וחוכמתו, הלא הם כתובים על ספר דברי שלמה. עכשיו, כל מה שחסר אחרי שהם עלו על הארץ, ארץ בנויה, ערים בנויות, כל מה שחסר שהם ימצאו את הספרים שלהם, יקראו את הספרים שלהם, ויחסו להם את הספרים שלהם, וזה אכן מה שקורה. אנחנו קופצים לספר מלכים, מלכים ב', פרק כ"ב, פסוק ח', ויאמר חלקיהו, כדי לתת לכם סיפור רקע, יאשיהו, יש לומר, הוא מלך, והוא מחליט לתקן את בית האלוהים. וכשהוא מחליט לתקן את בית האלוהים, והוא אוסף כסף, ולקנות עצים, ואבני מחצה, ולחזק את הבית, והוא לא חושב בכלל את הכסף, מה שקורה זה שמישהו מוצא ספר, ולא רק שהוא מוצא ספר, הוא מציין את זה, שהוא מוצא ספר. ויאמר חלקיהו הכהן על שפן הסופר, ספר התורה מצאתי בבית האלוהים. זאת אומרת, לפי התיאוריה הזאת, הם עלו על ארץ בנויה, כבשו אותה מכובשיה, כן? אני אומר שבעצם היא כבר נכבשה בתקופה שהיה איזשהו משבר גדול עולמי, הם כבשו אותה מכובשיה, ולאחר מכן התורה של תפיסת עולם של אותם כבושים נדבקת בהם, ונישאת על פני ספר התנ"ך, שאמרתי לכם, הוא הממצא הארכיאולוגי המדהים ביותר שיש בידינו, שכל שאלה של פרשנות. רק לסכם את הפרק הזה, אני רוצה להגיד לכם שכל מה שאני מספר קורה באזור הזה שאנחנו קוראים לישראל, אבל גם באזור הלבנון. וכדי להבין את האימפריות הגדולות של אותה תקופה, אז פה באזור הדרומי נמצאת אכד ושומר. שומר היא יותר קדומה. ושומר מורישה את שיטת הכתיבה שלהם, שיטת היתדות, לאכד. והאכדית הופכת להיות מה שאנחנו קוראים היום הלינגואה פרנקה, השפה המדוברת, כמו שאנגלית היום, למשל, בכל מקום בעולם, האנגלית היא השפה הגבוהה יותר לניהול ולשיחות בין מדינות, ככה גם האכדית, למרות שלא כולם אכדים באזור הזה. כשאנחנו מדברים על העברית, ואיך שהיא כתובה, וזה אתם צריכים ללכת באמת לפרק אצל אורי, אני מסביר על התפתחות השפה, יכול להיות שמאחר ובפרקים האלה אני נותן לכם דברים גם על בסיס התנ"ך, אבל גם על בסיס האדריכלות, השינוי האדריכלי שקורה במבנים האלה. הסדרה הבאה שאני אעשה היא על התפתחות הכתב האלפביתי באזור הזה. אז זה הפרק האחרון לסדרה מי בנה את בית המקדש, וכמו שאתם רואים, אני לא יודע מי בנה את המבנים האלה. אני רק יודע שבני יעקב לא בנו אותם. אלה שהם כבשו מהם את הארץ, ייתכן שגם הם לא בנו אותם. וייתכן שהמבנים האלה שייכים לתקופה עתיקה שקודמת למאה ה-12 וה-13 שלפני הספירה. שיהיה לכם המשך חיים סקרניים למי שסקרן ביניכם ללמוד, ומקווה מאוד שעשיתי לכם חשק לקרוא את ספר התנ"ך, שלדעתי, ואני חוזר שוב, הוא הממצא הארכיאולוגי האנושי המדהים ביותר שיש לאנושות, ולא סתם מגילת העצמאות שלנו פותחת באמירה, הורשנו לעולם את ספר הספרים. שבת שלום.